שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית האקטואליה, והאורחת שלנו הפעם, הגברת שפי פז. פעילת הדרום, דרום תל אביב, אולי המפורסמת והידועה ביותר. שלום לך, שפי פז. שלום לערוץ הטוב. אני רוצה לקבל ממך דיווח על מה קורה היום בדרום תל אביב, האם חל שיפור בכל הנושאים עליהם את נאבקת הרבה מאוד שנים, או שלא חל, יש שינויים, מה קורה? שאלה מאוד קשה, כי תראה, בעיקרון, תראה, אנחנו מנצחים, ואני אגיד את זה ככה, יש בקרים שאני קמה בבוקר ואומר, אנחנו מנצחים, יש ימים שאני הולכת לשם בערב, ואני אומר, אנחנו מפסידים. בגדול, מספר המסתננים יורד, אוקיי? כחצי מהם עזבו עד היום. הילודה גבוהה מאוד מהצד השני, והיא לא נחשבת, היא לא נספרת בסטטיסטיקות, והדבר באמת, אני חושבת שההישג הכי גדול שלנו, והוא בולט מאוד, זה שפחות או יותר עברו 15 שנה מה שזה התחיל, אנשים לא מקבלים מעמד, המדינה לא שוקלת לתת להם מעמד, ואגב, גם בשנה וחצי של שלטון השמאל, לא דובר על לתת להם מעמד, זה נושא שלא עולה בכלל. מבחינה הזאת אנחנו ניצחנו בענק, יש ביניהם, אני קוראת פוסטים שלהם ושל הישראלים שמלווים אותם, של העמותות, הם די השלימו על המצב שהם לא יהיו להם חיים בישראל, ישראל לא רוצה אותם, והם צריכים לצאת. הם מחפשים דרך לצאת מפה. כלומר, התקווה שהם יצליחו להיקלט ולהיות חלק מהחברה הישראלית, כבר די נופצה. זה ההישג הגדול שלנו, ואני מאוד מרוצה ממנו. מצד שני, היציאה לא מספיק מהירה, יוצאים בערך 1,500 לקנדה, צריך להגדיל את מספר הוויזות לקנדה. יש גם בעיה של מסננת, זאת אומרת, כשקנדה נותנת ויזה, היא דורשת מאנשים, תעודת יושר, תעודת בריאות, הוכחה שהם מסוגלים לפרנס את עצמם, מה שאומר שזה יוצאים אלה קצת יותר נורמטיביים, נשארים העבריינים, המסוממים, החולים, המחרים וכדומה, וזה יש בעיה. כל אלה מרוכזים לנו דברים תל אביב. התחושה הכללית היא של היא פחות אקוטית, אבל היא מאוד מאוד מציקה ביום יום, ביום יום. בעיקר, שוב, אתה יודע, אני כל כך שונא לדבר על ילדים, אבל בעיקר המספרים העצומים של הילדים. טוב. השבוע נפגשתי עם... תשמע, השבוע נפגשתי, בא אליי איזה מישהו שלא היה פה הרבה שנים, הולך ברגל שמרכבת לבית או משהו כזה, הוא הגיע בשוק, הוא אומר לי, לאחר צורת, לא ראיתי ישראל אחד ברחובות. אוקיי, שפי, שפי, אנחנו צריכים, אנחנו מתקרבים לסיום הרעיון, בסדר? הבנו? אנא, סיימי את המשפט הזה, כן? אוקיי, אז מה שאני אומר זה המצב הוא לא טוב, הוא יותר, הוא כבר יותר עמוק, יותר מבוסס. כמות הנרקומנים שהיא עצומה, כמות השיכורים העצומה, בעיקר תחושת אנשים התרגלו ברמה מסוימת, אבל בעיקרון אני יוצאת מהבית, אני לא יוצאת, עדיין לא יוצאת לשכונה הישראלית. אוקיי. לא מבין. בטח לא יהודים. תודה, שפי. הדבר האחרון שאני רוצה להעלות, ואנה בקצרה, כי זמננו כבר עבר את המגבלה. תשמעי, היות ואת חיה בדרום העיר, ואת חיה אותה, את מרגישה את הפעימות האמיתיות שמתרחשות בדרום העיר, אז אני רוצה לשאול אותך, האם ההפגנות, כפי שאנחנו רואים אותן על המסכים וניזונים מהתקשורת, תני לי רגע. לא. האם ההפגנות הן עניין צפוני, צפון תל אביב, במקומות אחרים, או שגם בדרום יש ייצוג, אני יודע, התעוררות בהפגנות? יופי ששאלת. יופי ששאלת. בדרום יש ניסיונות, אוקיי? יש קבוצה שקוראת לעצמו מחאת דרום העיר, שמנסה לארגן פעם בשבוע, ביום השיבוש, ההתנגדות, או יום המשובשים, מנסה לארגן סוג של הפגנה פה בדרום, הם הולכים לאורך החוב הראשי של השכונה שלי, ויורדים לגשר מעל הינון. הם התחילו היו שלוש הפגנות כאלה, פעם השנה היו כ-40 איש, בפעם השנייה היו קצת יותר, אנחנו חיכינו להם, והיה לנו עימות איתם, ביום חמישי האחרון היו 20 איש,
זה פחות או יותר מה שיש פה בדרום תל אביב. זאת אומרת, הם מנסים מאוד, לא ממש מצליחים, אנחנו לא מרגישים פה. הדבר היחיד שאני מרגישה, כשיש הפגנות, ואם אני עולה לגעת ומסתכלת על איילון, אני רואה אותו לפעמים עומד. ההפגנות לא מגיעות לפה, ממש ממש לא, אין פה אווירה של הפגנות. עכשיו יותר מזה, ובזה נסיים, ביום חמישי אני הלכתי לראות את ההפגנות, במו עיניים. אני תמיד צריכה מתישהו לראות בעיניים. כן, אני לא מאמינה לאף אחד. והלכנו מדרום העיר, דרך רוטשילד, עד הבימה, שאול המלך, עד איילון, עושים טיול גדול ברגל. רק כשהתקרבנו לאיילון, ראינו אותם. רוטשילד, דרום העיר, כל האזורים האלה, הבימה, כל החיים היו רגילים לגמרי. אז שלא ישקרו לך. יש, הן מאוד מרוכזות, הן באזורים מאוד מסוימים, שאר העיר, חיית החיים, זה לא מחאה של של המדינה בטוח, וגם לא מחאה של תל אביב, כל הקשקוש הזה, תל אביב במחאה, בולשיט, אוקיי? לא. שפי פז, תודה רבה לך, גם על דברייך, גם על הדברים האישיים, נקרא לזה חושפנים במידת מה, אבל הם ציבוריים בסופו של דבר, וגם על המבט שנתת לנו על המתרחש בדרום העיר באספקטים השונים. זהו, זה שפי פז, שפי פז, תודה רבה לך. ואני מאחל לך, רגע, את מפריעה לאיחולים, יכול להיות שזה לא יגיע לכן לשמיים, אסור להפריע לאיחולים. אני מאחל לך שהמשפטים הללו יבוטלו, הצחקתי להצחיק אותך, יופי, אני שמח. בתוך הכאוס הזה שאת נפגשת בו כל הזמן, את גם צוחקת. אני מאחל לך שכל משפטייך יבוטלו, יעברו מהעולם ויהיו כלא היו במהרה בימינו ונאמר אמן. זהו זה. שפי פז, תודה רבה לך. ביי. ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה גם לכם. שלום, ביי ביי ולהתראות.